יופי. יש לכם עוד שאלה, אני פה. חברים, מי שמסיים עם השאלות, לעבור לעמוד 87 בספר. שחר, מה קורה? למה הדף שלך הפוך? אני משעמם. משעמם. כן. אתה הבנת את השאלות? הבנת למה הן מבקשות שתתייחס? אני מבין מה את רוצה. אני יכול לענות לך בעל פה. זאת משימת כיתה בכתב, שחר. אבל למה אי אפשר שזה לא יהיה כמו השאלון הקודם, שזה היה שאלות אמריקאיות? מה הבעיה? שחר, זאת המשימה הפעם. פשוט תתחיל לקרוא ולענות עליהן, כי חבל על הזמן שלך. אם יש משהו שיכול להקפיץ אותי, זה המילה משעמם. או לא בא לי. גם כשהילדים שלי אומרים לי את זה, אני ישר מעמידה אותם במקום. שעמום זה עניין של בחירה. אני פשוט מרגישה ששחר... הוא ילד שלא אוהב להתאמץ. הוא אפילו לא מנסה לעשות את המשימה הזאת. העיקר אומרים עליו שהוא ילד מחונן. ביי, ניקו. שחר, בוא נדבר כמה דקות. על מה? על המשימה. מה יש לדבר עליה? צודק. נעזור רגע את המשימה בצד. בוא נדבר רגע עליך. בוא נשב. היית במרכז מחוננים אתמול, נכון? כן. היית חסר בשיעור. איך שם? סבבה. ממה אתה נהנה? משיעור צילום בעיקר. אתה מצלם? כן. אפילו יש לי שני צילומים שמוצגים עכשיו בתערוכה של הילדים במוזיאון. יפה, שחר, אני לא ידעתי את זה עליך. מה אתה אוהב לצלם? הכל, תכלס. אבל נראה לי בעיקר אנשים בכל מיני מצבים כזה. תופס סיטואציות. כן, אתמול אבא שלי לקח אותי לשוק הפשפשים וצילמתי שם כל מיני סיטואציות שראיתי. מקסים. אתה יודע, לא כל אחד יכול לתפוס רגע. זה מצריך יכולת מאוד גבוהה של התבוננות. תשלח לי את הפרטים של התערוכה שלך. אם אני אצליח, אני אגיע לראות. באמת? כן, כן. סבבה, אני אשלח לך את הקישור. מעולה. שחר, תגיד. מה קרה עם המשימה היום? אמרתי לך, אני יודע את התשובה, אוקיי? אני אפילו יכול להגיד לך את זה עכשיו בעל פה, אם את רוצה. המורה הקודמת הייתה עושה לי בעל פה. אני לא מבין למה צריך לכתוב. מאוד מתסכל אותך לכתוב. כן. אני מבינה. אבל שחר, המיומנות של הכתיבה היא סופר חשובה. אני לא יודע, אני לא מצליח פשוט. אני לא יודע מאיפה להתחיל. למה אתה מתכוון? פשוט יש לי מלא מחשבות. אז אתה לא מצליח לארגן את התשובה? כן, הכל מתבלבל לי כזה. ואז בעצם אתה מוותר מראש. אני לא ידעתי שזה מה שעובר עליך בהקשר הזה, שחר. אני ממש שמחה ששיתפת אותי. אני רוצה לחשוב איך לעזור לך. בסדר, אני רוצה להתייעץ. בוא נקבע לדבר עוד יומיים. טוב, אז בהמשך לשיחה שלנו, אני ממש חשבתי על מה שאמרת. ואני התייעצתי, ואני חושבת שהדרך הכי נכונה לעזור לך, שחר, לפתח את המיומנות הזאת של הכתיבה, זה דרך תחום שמעניין אותך. דרך הצילום. מה זאת אומרת? זה אומר שבשיעורים הבאים תבחר צילומים שמעניינים אותך, שקשורים לתקופה ההיסטורית שאנחנו לומדים אותה עכשיו, ותכתוב עליהם כתבה. אבל מה אני בדיוק צריך לכתוב? תכתוב על החוויה של הדמויות מהתמונה. תכתוב מי הם האנשים האלה. מה הם הרגישו, מה הם עשו, מה קרה לפני, מה קרה אחרי. נשמע יותר טוב מהמשימה.
אני מאמינה לך שזה עדיף לך. אבל אחרי שאנחנו נתאמן על המיומנות הזו, דרך התחום שאתה אוהב ומחובר אליו, דרך הצילום, אתה תוכל להתחיל ליישם את זה גם במשימות הבאות. ואני כאן. אני כאן כדי לעזור לך ולהנחות אותך לאורך כל התהליך. תשלח לי טיוטה של הכתבה, אני אגיב לך ונתקדם משם. אני לא מוותרת עליך. ולך. זה אולי ייקח קצת זמן, אבל בסוף זה יעזור לך בהמשך. תודה.